בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור. וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. אשרינו! העם הזה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. עם ישראל לא יוותר, תמיד על המפה אנחנו נשאר, וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מהנדס וחשמלאי. לשחק עם חברים ולשחק במחשב. תגידו לה. חשבון, מדעים וספורט. כי אם בתולה מימיו ייקח אישה ולא יחדש זרעו בימיו, כי אני אדוני מקדשו. No, la verdad que feliz, ¿no? Agradecer a toda esa gente que votó, que me dio este premio. Dije antes de empezar que era hermoso el solo hecho de estar entre los tres, así que estoy muy feliz. הקשיבו כל אחי, כל בית ישראל, ישנה מצווה כה יקרה, הורה לנו הקל, לאהוב ולכבד את השני, להתייחס לכל אדם כאילו הוא אני, להושיט יד לעזור מכל הלב, ולתמוך ביום צרה, בזמן כאב, להבין כמוני כמוך, להגיד מה ששלי שלך ושלך שלך. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה הזמן מהר עכשיו להתעורר, לחשוב רק מחשבות טובות, זה לעולם עוזר. הייתי רוצה להיות שחקן כדורגל. מעריץ את רונלדו בגלל שהוא שחקן טוב, ממש שחקן טוב. לשחק כדורגל. ספורט ואנגלית. השמנאי עם רזה, היש בעץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, והימים ימי ביקורי הנביא. No, tranquilo y disfrutando de todo, ¿no? Era todo nuevo para mí, así que miraba y disfrutaba. No, porque dijo Blatter que ese era para mí, entonces cuando fui a agarrar después... בדרכך שלך בחרתי, לא טעיתי, את תורת
ברון. ממרצת קרס ברון. ממרצת קרס ברון. השיר עם אנגלית, מזרחית, כלל מיני. לשחק במחשב, כדורגל. להיות כדורגלן מספר 1 בעולם. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. לא תגנובו ולא תרחשו ולא תשקרו, תשבע מיתו, לא תשבו. Eso para mí, si bien no estaba acá, para mí siempre dije, es el mejor del mundo, ¿no? Tenemos la suerte de tener una gran plantilla con grandísimos jugadores y por eso hay tanto dentro de esa votación. No sé, ni pienso en eso, ¿no? Yo quiero que el Barça gane para disfrutar con Barcelona, que el club disfrute y que la gente...